במועדון שעת כושר הפעילות לא נפסקת לעולם. מאות לקוחות נהנים מעשרות חוגים ופעילויות שונות. יונית מנהלת את הקשר עם הלקוחות ביד רמה. בעצם, בכמה ידיים. כשצריך להודיע על ביטול שיעור ל-40 מתעמלות, על שינוי בלוח הזמנים ל-30 רוכבים, או על שיעור ניסיון חינם ל-160 נשים, הידיים שלה מלאות ב-SMSים, מיילים ושיחות טלפון. גם בשיווק טומנת יונית את ידיה. מעדכנת טיפ יומי באתר האינטרנט שרק מעטים מכירים. מודיעה על קורסים חדשים בלוח המודעות, העמוס לעייפה. ומדפיסה פליירים על הסניף החדש שנפתח בהרצליה, ומוצאת אותם מתגלגלים על המדרכה. לו רק הייתה דרך יעילה לשמור על קשר עם הלקוחות, לשלוח עדכונים לכולם או לקבוצות מתוכם, ולדעת שהם מגיעים ליעדם. בדיוק בשביל זה יצרנו את פידס, שירות שליחת עדכונים מתפרצים לסלולרי, לעסקים וארגונים. עדכונים מתפרצים הפכו לצורת התקשורת המועדפת, יותר מאימיילים או SMSים. אך עד היום, רק ארגונים עם אפליקציה סלולרית יכלו לשלוח אותם. עם פידס, כל ארגון יכול. ההצטרפות לפידס פשוטה ואינה כרוכה בתשלום. הארגון מקבל ממשק ניהול אינטרנטי פשוט וקל. והלקוחות יורידו לסמארטפון שלהם אפליקציה חינמית. בממשק הניהול, יונית מגדירה בקלות קבוצות ותחומי עניין שונים. ועכשיו היא יכולה לשלוח עדכונים ממוקדים לקבוצות שהגדירה או לכל הלקוחות. באפליקציה יכול כל אחד לבחור בדיוק אילו עדכונים הוא מעוניין לקבל, מתוך רשימה ארוכה של ארגונים המשתמשים בשירות, ותחומי עניין ספציפיים בכל אחד מהם, כך שיקבל רק עדכונים שמעניינים אותו, מארגונים שונים המשתמשים בשירות. התקבלה הודעה חדשה. ויונית, עכשיו היא יכולה להודיע בקלות על ביטול שיעור רק למשתתפים הרשומים אליו. התקבלה הודעה חדשה. וגם לשלוח עדכונים שיווקיים עם קישור לכתובת אינטרנט, שהופכים את עבודת השיווק ליעילה ואפקטיבית. השירות מספק ליונית את היסטוריית העדכונים ששלחה, סטטיסטיקות, פילוחים ורשימת פרטים אישיים של המשתמשים בשירות. פידס, ערוץ תקשורת חדשני ופשוט, שאינו מצריך אפליקציה מצד הארגון ומסייע בהרחבת מעגל הלקוחות. עכשיו, כשהתקשורת עם הלקוחות פשוטה כל כך, ליונית יש יד פנויה לקחת שלוק מהקפה. פידס מתאים לכל ארגון, בכל גודל ומכל תחום. צרפו חינם גם את הארגון שלכם לפידס, ותוכלו גם אתם לייעל את הקשר עם הלקוחות שלכם. לפרטים נוספים, fids.co.il. מבית YIT, מקבוצת ידיעות אחרונות.